לא נתפס. הנושא, הכישרון לנשגבות. זה פסקה אוטוביוגרפית. השואף להורה עליונה. אוהב ללמוד דברים נשגבים, עליונים, סתרי תורה, סתרי אמונה, וכו' וכו'. וליבו הומה, תמיד, לגדולות ונשגבות. איגרת של הרב קוק, יפו, שרצו שיהיה רב ביפו. אמר, בסדר, אני מוכן. אבל בתנאי שהבן של הרב הקודם, הרב נפתלי הרצל לוי, באמת מוכן. בתנאי שלא יצטרך כל היום לעסוק בענייני הלכה, כי אני אוהב לעסוק בענייני אמונה. ובתנאי שלא יעשו לי קבלת פנים וחגיגות. בתנאי הראשון והשני עמדו, בתנאי השלישי לא עמדו. הוא שואף לנשגבות ועליונות, לתור בחוכמות עליונות, ולהתענג בעונה משה. אל ייפול ליבו בקרבו כלל. אם איננו מוכשר לעסקי חול. הוא לא מוכשר. בעניינים מעשיים. להיות רופא, להיות סנדלר, להיות מהנדס, להיות חייל. הוא לא מוכשר. אז מה בך? אי אפשר להיות מוכשר בכל. לראות חברותית. הוא לא מנהיג חברתי. הוא לא יודע לדבר על אנשים אל ליבם. הוא לא יודע לכבוש את ליבם אל האמת. הוא לא יודע. ואפילו עם הלימוד ההלכותי לפסוק הלכה, או ההגיוני המסודר, גמרא, הגיוני, מסודר, כושי יותר רוצה, קשה עליו. הוא לא מאוהב בזה, חייבים. אז הוא מתוסכל. לא. אל ייפול ליבו בקרבו. כי כל זה בא מרוב אורה וקדושה של אור המופיע בנשמתו משורש הצילות. זה לא בגלל שהוא עצלן, זה לא בגלל שהוא בטלן, אלא בגלל שהראש שלו במקום אחר. הרב כותב במקום אחד. אני אוהב ללמוד דברים עליונים, אמונה. אני גם עוסק בהלכה, בגמרא. כי זה הלכה. אל יהיה צוחק בין הבוכים, אל יהיה בוכה בין הצוחקים. צריך לנהוג כמנהג המקום. מנהג המקום, העולם הזה, זה לעסוק בהלכה וגמרא, אז גם אני עוסק בזה. אל ישנה אדם ממנהג המקום. אבל זה לא עולמי. כמובן, היה גאון גדול מאוד בהלכה. אבל היה יותר גאון בענייני אמונה נשגבים. כמו שהרב צודה אמר, השגת אריה והגאון מווילנה, גאונים עצומים, גם בנגלה, גם בנסתר. אבל השגת אריה יותר בנגלה. והגאון מווילנה יותר בנסתר. שניהם ענקי, ענקי, ענקים.
אבל השאלה איפה היא הנקודה המרכזית של האדם. פה באורות התורה תת וב פסקה וב יש נעם שיצאו לתרות רע, זה לא פסקה אוטוביוגרפית כמו שצאו לתרבות עזו את התורה ואת המצווה. למה? מפני שבדרך לימודם והשלמתם הרוחנית בגדו בתכונתם האישית המיוחדת. כמובן בהתחלה כולם לומדים אותו דבר בכיתה א', בכיתה ג', ת', י' ב', אפילו ישיבה גבוהה, שיעורה לבית, אבל אחר כך האדם צריך ללכת על פי נתיבו. דוגמה, הרי שאחד מוכשר לדברי אגדה, בענייני הלכה אינם לפי תכונתו להיות עסוק בהם בקביעות. לא שלא ילמד בכלל, ודאי צריך לדעת הלכה, צריך לדעת גמרא, אבל לא, הוא לא בנוי בשביל לעסוק בזה יום ולילה. כמובן לא מדובר בשיעור א', אלא מלאט לאט. ומתוך שאינו מכיר להעריך את כישרונו המיוחד, הוא לא מבין שזה מעלה, הוא לא מבין שזה מתנת אלוקים, שהוא בנוי מן השמיים לעסוק בענייני אמונה. אז מה הוא עושה? הוא משתקע בענייני הלכה, לומד גמרא כל היום. למה? כפי המנהג המורגל, כי ככה כולם עושים. והוא מרגיש בנפשו ניגוד לאלה העניינים שהוא עוסק בהם. הוא לא בנוי בשביל זה. וכל היום הוא לומד גמרא גמרא, והוא לא אוהב את זה. מתוך ניגוד, מתוך שההשתקעות בהם אינה לפי טבע כישרונו עצמי. לא אמרנו לו ללמוד בכלל, אבל כל היום הוא לא יכול. אז מה הוא עושה? הוא חש ניגוד. ובסוף הוא זורק את הכל, והוא הולך לתרבות רע. אבל אם היה מוצא תפקידו ממלאו, לעסוק בעניין אמונה, לעסוק בקביעות באותו המקצוע שבתורה מתאים לפחות נפשו, אז היה מכיר מיד שהרגשת הניגוד שבאה לו בעסקו בענייני הלכה, לא בא מצד איזה חיסרון בעצמם של הלימודים הקדושים הנחוצים הללו, כי הוא יוצא לתרבות רע. נו, מה זה שווה כל הלימוד הזה וכל הפלפולים האלה וכל הדיוקים האלה? מה? ואז הוא בועט. אבל הניגוד הוא לא בגלל הלימודים אלא בגלל עצמו שהוא לא מתאים לזה. היה מרגיש מיד שהרגשת הניגוד שבאה לו בעסקו בענייני הלכה לא בא מצד איזה חיסרון בעצמם של הלימודים הקדושים הנחוצים הללו, אלא מפני שנפשו מבקשת מקצוע אחר לקביעותה בתורה. ואז היה נשאר נאמן באופן נעלה לקדושת התורה, ולא פונה לתרבות רע, כמו שקרה להרבה. חשו מחנק, רצו ללמוד אמונה, ופה לא למדו, אז עזב את הישיבה, הלך לאוניברסיטה ללמוד פילוסופיה. היה נשאר רב נאמן באופן נעלה לקדושת התורה, עושה חיל בתורה, במקצוע שייך לו, אמונה, וגם עוזר על יד אותם שאדם גובר בהלכה. הוא ייתן להם שיעורי הלכה, אמונה, והם יתנו לשיעור הלכה. להתאימם, להתאימם, מעונו המאגדה, עוזר להם ללמוד. אמנם, כיוון שאינו מכיר את סיבת הרגשתו הניגודית בלימוד, אז הוא מחליט שהלימודים האלה לא שווים, והוא מתגבר נגד טבעו, תכף, שנפתחים לפניו איזה דרכים של הפקר, לא יודע מה, הוא יוצא מן הבית, הולך לסבא, עובר לעיר אחרת,
יש לו הזדמנות להתנתק, אם לא, הוא כבול בגטו רוחני. הוא מתפרץ ונסה, שונא וער לתורה ולאמונה. עולר מדרך אל דרך ומהם יצאו מה שיצאו. מבני פריצי המין, כופרי ואפיקורסי, המתנסים להעמיד חזון. כל מיני אידיאולוגיות, כל מיני כפירה, ולסמות עינו של עולם. פה זו אותה בעיה, שהרב הוא מרגיש נטייה לענייני אמונה ולא לענייני לרב. יום הוא מביא פה בספר אורות התורה, ת' י' ג' לפי דרך המעיינים הרוחניים, כלומר אנשים רוחניים שואבים דברים רוחניים עליונים בסדר לימוד הלכות, שלא להיות עסוק בהוויות הסוגיות, פלפול כזה, קושיה, תירוץ, לא, כי אם בהלכה ברורה מותר, אסור, כן, לא, סופי, זהו. על כן ירבה בהקדמת חובות הלבבות להורות. שדר הראשונים היה לו כמרוד איתי תמי לעסוק בה בפרטי השאלות המעשיות, ושימנו את דברי הקבלה, מסורת, מותר אסור, פסקי הלכה, ידעו טוב, ושמו עיקר עיונם במה בכללות העבודה וטהרת המידות והדעות, ענייני אמונה, ענייני עבודת השם. אז איך ידעו לפסוק הלכה? וכשהיה נדרש להם לברר עניין מעשי, מסופק, מיררו אותו בתכלית הקיצור, על פי היסודות שבדם, בידם. שיטה, מחלוקת, זה, כן, לא, מחמיר, מקל, מהר, גומר, קצר ולעניין, ולא שקו. וכן הרמב״ם, ואם היה הדבר נוטה לכאן ולכאן, זה לא, החליטו על פי רוב דעות, קצר ולעניין. וכן הרמב״ם שהציבה לתלמידו באיגרתו שכשיקבע ישיבה יעסוק בחיבורו משנה תורה וחיבור הריב, וגמרנו, קצר ולעניין. אתה יודע הרמב״ם, אתה יודע הריב, מספיק, ורק כשיהיה להם ספק יחזו על פי תלמוד. הוא לא נגד ללמוד גמרא, אבל זה צריך ללמוד גמרא, אשר עליים ללמוד גמרא כדי לפסוק הלכה. הרמב״ם חושב שלא צריך ללמוד גמרא כדי לפסוק הלכה. אם אתה יודע משנה תורה, אתה יכול לפסוק. ריב, גם ריב, טוב. משנה תורה וריב. ואם הוא לא מצליח, אז יסתכל בגמרא. אבל אין צורך כל הזמן להסתכל בגמרא כדי לדעת כל ההלכה. זה גם שיטת השולחן ערוך. אם אי אפשר לפסוק על פי השולחן ערוך, אז משום מה הוא כתב. אבל אם הוא לא עוסק בפלפולים, איך הוא ידע שלא ייתה? ולא צריכו לדעוק כלל. שמה לא יוכלו ללמד דבר מדבר, להסיק שאלות חדשות, גילו חשמל. כי הישרת השכל הבא מהשכלה הגבוהה, אשר ממעיין יראת השם הבהירה, מיישרת את הסבר עוד יותר מהעסק בפרטי הבהירות. לומד אמונה, לומד דברים עליונים, זה מיישר לו את השכל יותר מלעסוק בפלפולי הלכות. לכן למד הלכות כמו רמב"ם ריף. כמובן אותם שלא באו למדרגה הזאת ודאי צריך ללמוד אותו דבר. פוסק עניינים עדיונים, עניינים נשגבים, וכשצריך למסוך הלכה פוסק מהר קצר לעניין ולא לא מוטרד, כי הוא חושב ישר. זה עוד גמרא, רגיל. רק פה הוא אומר על מי שנשמתו לעסוק בענייני אמונה. אז ודאי שילמד גמרא, אבל לא בקביעות. מה זה לא בקביעות? לא יודע. שלוש שעות גמרא, חמש שעות, לא יודע.
ארבע ארבע, כמובן לא בשיעור א', אחרת הוא לא יודע כלום. וישמח, ויעוז. לא יקנה באחרים, לא יהיה מתוסכל בגלל אחרים. ישמח, ויעוז. יהיה מלא עוז, מלא גבורה. ברוב ענווה. במתת אלוהים אשר נתן לו. לא מתגאה, אני לומד אמונה. אתם סתם לומדים גמרא, אתם לא שווים. חס וחלילה. זה אחד מהגדרים של ענווה. יש שתי הגדרות של ענווה אצל הראשונים. יש הגדרה אחת שעושה טובות לאנשים. לא מהר מי אני, מה אני הגדול, ואתה זה קטן, מטריד אותי. לא נכון. זה נלמד מהקדוש ברוך הוא. כל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא נתנותו. מה מראה חז"ל בסידור מוצאי שבת? שנאמר, הקדוש ברוך הוא יוצר הרים ובורא רוח, וגם הוא יודע יתום ואלמנה. זה ענווה במובן החברתי. אבל יש ענווה מסוג אחר. שאדם יש לו כישרונות אדירים, אבל הוא לא מתגאה. למה? כי זה מהשם. הוא עשיר. הוא לא מתגאה. זה ירושה. אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לכך נוצרת. הוא מוכשר בתורה, הוא מוכשר ברפואה, הוא מוכשר במדע, הוא מוכשר בקצונה. השם נתן לו. אז הוא יודע, זה דומה מה שכתוב בתורה, לפי פירוש הר"ן. ואמרת, כוחי ויוצא מידי עשה לך לזה, באופן חיובי. אתה צריך לומר כוחי ויוצא מידי, אבל זכרת שהשם הוא נותן לו כוח לעשות חיל. ודאי שיש לי חיל, יש לי כוח, ואני מוכשר, ואני טוב, אבל זה השם נתן לי. זה לא אני יצרתי בעצמי. אז הוא מדבר על הענווה הזאת פה. ברוב הענווה, במתת אלוקים, אלוהים אשר נתן לו. גם דוד המלך. לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצר ועוד. זה בסוף דברי ימים א'. כי ממך הכל ומידך נתנו לך. כל מה שיש לי זה ממך. יש לי הרבה. הרי שם מדובר, מכין כסף וזהב, איזה תיאורים בפרקים ארוכים, טונות של כסף וזהב, אבל זה לא שלי, זה שלך, ריבונו של עולם. כי ממך הכל מידך נתנו לך, לך השם, הגדולה והגבורה והתפארת, מהנצר והעוד. ככל בשמיים וארץ אחרי השם המלאכה. ומה שיש לי זה ממך. אמרו משל, אמא חוזרת הביתה, קנת ירקות בשוק, שמה במקרר. בא הילד הקטן בגן, מוציא עגבנייה, עוטף אותה בנייר יפה. אמא, מה אתה יודע? זה היא קנתה. אבל מה אתה רוצה ממנו? אין לו כסף, זה מה שהוא יכול לתת, הוא יכול לתת לה ממה שהיא קנתה. אז היא שוקעת בדמעות מרוב התרגשות. זה דבר, מה אני אתן לקדוש ברוך הוא? הוא נתן לי. אז הוא נתן לי כישרון לעניינים רוחניים עליונים. אז הוא צריך להתגאות. וילך בענוות צדק, עוד פעם במילה ענווה, על פי דרכו ומסילתו המיוחדת. לא מיוחדת מחוץ לתורה, בתוך התורה. יש נתיבים שונים, הכל זה תורה. אז ילך בנתיב הזה שלו, שהיא אורח צדיקים, אשר רק יחידי סגולה בידרכו. אור הצדיקים, כנוגה, הולך ואור על נכון היום. זה מסילה מיוחדת. רוב האנשים, רוב תלמידי החכמים הגדולים,
לא עסוקים בענייני אמונה עליונים. ודרכו היא מיוחדת, זה זה מה שמבלבל אותו, כמו שכתוב באורות התורה ט', כדרך המורגל, עסוקים הרבה בגמרא, בהלכה, והוא לא, אז אני לא שווה. זה הרב קוק הוא מחשובניק, הוא מחשובניק. כמובן, גם ביודעת כהן, משפט כהן וזה, גאונות הלכתית עצומה. אבל אנחנו מודים שהרוב, מה שהוא כתב, זה ענייני אמונה. רוב היצירה שלו. נכון, היה למדן גדול, פוסק גדול, אבל אנחנו מודים שהוא לא... הוא פסק, יצר לפסוק, יצר לפסוק, הוא לא פסק. זה לא שהוא כתב חיבור על כל השולחן ערוך, חיבור על כל הלכות. מדי פעם פה, שם הלכה. גם גמרא, למדן גדול, למכאן וזה. אבל לא, הוא לא פילס לנו דרך איך ללמוד גמרא. זה לא היה תפקידו, זה לא היה שליחותו. עשה את זה כי חייבים. השליחותו, זה בעומק ענייני אמונה. אבל בי שרבי מגור אמר שהוא פגש את הרב קוק, אם הוא כל חכמי ישראל כף מאזן אחת, רב קוק כף מאזן שנייה, מכריע את כולם בכל התחומים. יכול להיות. גם גאוני הדור אמרו שהיה גאון גדול בגמרא. שהיו היה אמר רב איסר זלמן מלצר ורב אריה לוי, שהיינו נחשבים גדולים עד הידית של הדלת של הרב. היו גדוגונים, היו דנים בגמרא, שעות, ימים. טוב, בסוף לא יוצאים, באו לרב קוק, על המקום. הוא ידע בעל פה, כל הגמרות, כל הראשונים, כל האחים, כל הפלפולים, כל הזה, ומיד אמר. אבל אנחנו מודים שלא בזה התרומה העיקרית. צריך ללמוד, איך קוראים לזה, על החבורה, נכון, טוב ראייה, נכון, אבל אי אפשר מזה להתפרנס על כל המסכת. אז זה תפקידו. זה מסילתו מיוחדת, זה מסילה של יחיד סגולה. אז הוא יחיד סגולה, אבל בענווה, בענווה. השם נתן לו, באיגרת. ברוך השם שנתן לי את הנשמה הזאת, את הנפש הזאת, שאני מזרע אהרון, ואני אוהב את הבריות. תודה ריבונו שלנו שנתת לי. ומכל מקום משתתף את עצמו מהציבור בכל אשר יוכל. לא, אין הכוונה. שלא ילמד גמרא ולא ילמד הלכה, ולא ראות חברותית, ולא יכול. יש איגרת, מישהו שואל אותו, אני רוצה לקנות אדמה בארץ ישראל, כמה זה עולה, איך קונים, אז הוא עונה לו. הוא אומר, אני עונה לך, זה לא תפקיד הרבנות, הרבנות הם לא יועצי משרה, אבל אני יהודי. אז בתור יהודי אני עוזר לך. בתור יהודי ירא שמיים אני עוזר לך. הוא לא רק רב, הוא גם יהודי ירא שמיים. מה השעה? מה אתה שואל אותי מה השעה? אני תלמיד חכם. מה השעה תשאל מישהו אחר? אל תבטל לי טוב. אני מבקש טובה. אפשר לשתף עצמו עם הציבור, בכל אשר יוכל. אז יש חילוקים, אומר בעינייה, אלישע הנביא, עליית קיר. מה זה עליית קיר? שואלת הגמרא, ברכות, או עלייה, קומה עליונה, או קיר, באמצע. מחלוק. יש אומרים, הייתה עלייה וקירו עשו קיר. יש אומרים לא, למטה הוא עשה קיר. אם הוא בעלייה, הוא מנותק לגמרי, אין לו קשר. אם זה קיר, הוא מנותק, אבל זה באותה קומה, יש לו קשר. איזה קשר? צריך להיות הרבה קשר, מעט קשר.
הרב קוק הוא כותב כשהוא בלונדון, באו תלמידי חכמים מהבוקר עד ערב לבקר אותו, בלבלו לו במוח, אמרו לו דברי תורה שטוחים ומשעממים. כדי להתרפא מזה היה כותב דברים עמוקים לרב צבי. אין לו כוח, הוא לא בנוי ולשמוע דרושים שטחיים מהבוקר עד ערב. אורות הקודש ג' ר' ע' א', התבודדות וחברותיות. האדם שנשמתו מהירה בקרבו מוכרח הוא להתבודד הרבה. החברה התדירית של אנשים אחרים המגושמים על פי רוב נגדו גם ברוחניותם, שם רוחניות מגושמת. דברי תורה כזה פשוטים, דברי תורה פרקטיים מעשיים, לא רעיונות עליונים, מהממת לתורה בעיר של נשמתו העליונה, ומתוך כך פעולתו החשובה מתמעטת. ובמקום ההטבה שהיה יכול להטיב לחברה, איך? על ידי התבודדותו והרחקתו ממנה ברוב הזמנים, וקצת זמן הוא נפגש, וגם ברוב הזמנים שגם אז יש היחס חוני לא ייפסק, נפשית הוא מחובר לכלל, ונגד פניו יקול הדור כולו, להתפלל בדם, לייצר את עילויים, את הטוב, אוצר הטוב שבהם. אז רוב הזמן הוא מתבודד, ומעט זמן הוא עם החברה, אבל אם הוא יהיה הרבה זמן עם החברה, יגרום לנפילה, לחברה לידי נפילתו, הוא נופל, הוא מתייבש, כמו שאומרים, מפני ההעפלה שהיא מעפילה, מעפילה, ההעפלה שהיא מעפילה, את רוחניותו בקרבתם המטרדת. וצריך, אומרים חז"ל, הנדררה שיעשה עצמו כענק זה לצוואר, שנראה ולא נראה. זה שרשרת צמודה לצוואר. מוריד את הראש לא רואים, מוריד את הראש רואים. רוב הזמן לא רואים אותו, הוא ספון. מיעוט כן, אבל צריך מיעוט, צריך קשר. לא לגמרי, לגמרי סגור. קשר לענייני החול, וקשר לענייני החברה, ידידות. לא זוכר מקטן. הרב קוק, ילדים שלו, נכדים שלו, היה מחייך, משחק. לא מלמד אותם מורות. אחד הוא רב גדול, הוא בא עם הילדה הקטנה שלו אל הרמב״ם. אמר, אני יוצא לרגע, אני משאיר את הילדה. כשהוא חזר, הוא רואה הרמב״ם רוקד עם הילדה הקטנה. נכון, מה. כמובן, זה אורי הלוי שמצא לי את זה. אמרתי, אתה צריך לאסוף כל הדברים שרואים, לא חוכמתו של הרמב״ם, זה מלא ספרים. אלא את מידותיו של הרמב״ם. נוציא ספר על מידותיו. זה מפוזר. מייסים עצמו, עבד ואני, גם מאותו חסיד, וליבו גבה וניסה בדרכי השם. כלומר, אבל פי שהוא גבה בדרכי השם, נוסיג בדברים עליונים נשגבים. אבל יחד עם זה, צריך גם קשר עם האנשים הפשוטים, חברתיות עם כולם, להיות אני, איך כתוב, ישים את עצמו, עבד ואני, בסדר, אביא לך מרק, אביא לך זה. יש במידות הראייה על גבה ליבו בדרכי השם, אבל איפה
להתאבק הרבה בענווה, לבוא לרעיון של גאווה, זה לא נוסיף. גאווה זה בערך גאווה, פסקה אחרונה. לפעמים מתגאה הצדיק מאוד מפני גאות השם שמרגיש בלבו. ואז הוא קודש קודשים. כי זה לא גאווה פרטית שלו, זה גאות השם. ודבריו הם חוטפים לבות אש. והוא זועם בכל רוח שפל הבא להכניס בו, אז ענווה פסולה. וגאווה זו היא ממולה בענווה. הממוזגת בגבורה ושמחת ואהבת נצח. מכינה גדולה זה קפה. מכינה גדולה צריך לבחון כל מעמיק מסתרי נפשו ברגש הגאווה. איזה הוא הרגש הפסול המעביר את האדם על דעתו ועל דעת קונו, שזה חמור. ואיזה הוא הרגש העדין המרחיב דעתו של אדם. הוא מזכירהו את היותו הרוחנית, את הווייתו הרוחנית המלאה עוד בתפארת. פעמים רבות ליבו של אדם העוז, שלפי הסקירה הראשונה תהיה דומה תמונה של תכונה זו לתמונה של גאווה. אבל אחרי הבירור ימצא שהוא רק מתמלא אומץ באור האלוקי הזורך בנשמתו, והוא חוזה אז גאות השם. ואם יכרח את עצמו להיפרד מגאווה זו, לא די שלא יעשה לנפשו שום טובה, עוד ישחו, יתקמתו, ירדו כל כוחותיו הרוחניים, ובחמת עצבות ילך קודר שחוח, ובדעתו יחשוב שהצורה של הדיכות היא קרבת אלוהים, בשעה שהיא באמת הרחקה ונסיגה לאחור. גאווה, גאווה ליבו בדרכי השם. אני זוכר שהוא פעם מביא את הפסוק הזה, אבל לא משנה. הבנו את העיקרון. שלבד הסתכלות רוחנית מרגיש בעצמו שליבו הולך לימוד הלכה ודקדוקי הפרטים שלהם. הוא לא אוהב את הפרטים, אז הוא צריך להתגבר ולהאיר את הפרטים על ידי הכללים. אבל לא, לא. לא, הוא רוצה עוד כאילו דרך איך... כן, אבל שם איך לפגוש את הכללים בפרטים. אבל פה זה יותר חריף. פה הוא לא עוסק בפרטים, הוא עוסק בעיקר בכללים ודברים עליונים, אז הוא עלול לחשוב שהוא לא רציני וככה לא לומדים וכולו וכולו, לפעמים מזלזלים בו, איזה מחשובניק. לא נכון, ישים עצמו את בית בני, גם אותו חסיד וליבו גבה וניסה בדרכי השם. מה זה הבית ואני? כמו שאמרנו, ענווה מהסוג הראשון, לעזור לאנשים, לבחול לו, וטוב ושפל רוח את הנביא. מתנהג עם האנשים. כמובן, זה לא נתפס. אחרת כל אחד יחשוב, אני לא בשביל ללמוד גמרא. אני בשביל ללמוד גמרא משעמם וזה. אני למד רבי נחמן,
וחב"ד, ודברי אמונה, וכן המלאכה. וכמובן, זה טעות. זה עצלנות. זה בספר אורות. כשאדם הוא עוסק והוא חושב שהוא במדרגה לעסוק בדברים עליונים, הוא באמת סתם עצלנות. שהוא לא רוצה לשבור את הראש בלימוד גמרא, אז הוא מטייל לעצמו בענייני אמונה כל היום. זה לא... זה לא רציני. עמוד צד ג' באורות. מיעוט ההכשר אל הנסתר, הוא לא מוכשר ללמוד נסתרות. בקפיצה לתוכו, אבל הוא קופץ. למה? רק משום חולשה של תיאבון פנימי. יש לו כזה, זה מעניין. המצורפת עם רשלנות ובטלנות. אז מה זה גורם? הוא גורם שתטושטש הצורה של הנסתר. אז הוא לומד נסתר, והוא לומד מבולבל. מה מבולבל? רק שלילת הממשיות. הוא לא רציני, הוא לא נורמלי, הוא מרחב, הוא לא מבין. שצר צבא, צר מדינה, צר מצוות, צר משפחה, וזהו, מרחב רעיונות. רק רפיון החיים וחוסר הכישרון לתפוס את העולם החי, את מעשיו, תנועותיו ולהיותיו וזרמיו המקסימים, וכו' וכו'. לא, צר קודם למלא מילוי הקרס בלחם בשר ויין. הרמב״ם ברמה, אחד כותב, לחם ובשר, אחד כותב לחם ויין. הוא כותב לחם, בשר ויין. מוכרח להיות קודם לטיול בפרדס. ומילוי קרס זה במובנו המלא, כולל בקרבו גם כן את מדע העולם והחיים. לא רק הלכה וגמרא. לדעת מה קורה במציאות. ואת ההסתגלות המוסרית המידתית, מידות טובות, גבורת הרצון, הכרת ערך האדם, את כל הטוב ונאה וכולו. אי אפשר לקפוץ ולדלג. פסקאות כאלה, אדם יכול לטעות. אני לא בשביל ללמוד גמרא, אני נשמה עליונה, אני בשביל ללמוד נסתרות. לא נכון. זה נאמר על אנשים עליונים, שואף להוראה עליונה. זה נאמר על הרב קוק, לא על כל אחד. על כל אחד, מה שקראנו. בתת י' ג' שהוא בשביל... הוא צריך ללמוד אמונה, לא יכול להיות בקביעות גמרא, בסדר, נסדר. שם מדובר אדם פשוט, אולי גם מוכשר מאוד, כי יצאו מפריצי עמנו שהתנסו להעמיד חזון. אבל לא מדובר באנשים קדושים עליונים, אולי מוכשרים, זה יכול להיות. פה זה בשביל אנשים גדולים, כישרונות לנשגבות, זה לא... עסקה על עצמו, עסקה אוטוביוגרפית. ובכל זאת, זאת אומרת, לשים עיקרו וזה, ולא להתבייש. אבל בשביל זה לא מקובל, אבל הוא יחידים, אנשי סגולה. בהתחלת פנקסי הראייה א', בהתחלה עמוד הראשוני, הוא אומר שיש בזה גם חילוק בין החסידות והמתנגדות. שהחסידות שמה דגש על הפרט. זאת אומרת, האדמור הזה הוא אדם גדול, הוא אדם קדוש, אז הוא מתהלך לו בנתיבים מיוחדים. אבל זה מבלבל את התלמידים. והמתנגדים שמו לב לכלל. כלומר, בהתנהגות שלו, בהדרכות שלו, הוא היה מחובר אל הכלל, לוקח אותו לכלל, שם איזה פרנסה אל הכלל, איך שהוא מתהלך. כי האדמור הולך בנתיבים, שעיית לו, רואה וקשה ללכת אחרי זה, אלא הוא דואג לעצמו.
לא דאג לעצמו, אבל אני אגואיסטי. זה לתפקידו ולענייניו, ולא לא שם לב לחשבון הזה. גם פה הוא אומר, עושים חשבון, ללכת עם כולם, יותר כולם, לא. דברים מוזרים. אצל האדמו"רים, דברים מוזרים. שהם דברים אמיתיים, הם קדושים וטהורים, אבל הם לא... זה מבלבל את האנשים. לא, לא ידעו להתהלך. זה יהושע בן נון יודע להתהלך עם אורחו של כל אחד. משה רבינו ייקח את האוהל אחרי חטא העגל. השם אמר לו, אתה מחזיר את האוהל. גם אני מסביר לך פנים. נתתי ללמד תורה, מחכה, מסביר לך. גם אתה צריך להסביר פנים. אתה לא יכול לומר, אני ברוק איזה וזה. אם אתה ככה, אני ממנה יהושע בן נון. יכול להתהלך עם האנשים איפה שהם עומדים. וזה לא סותר, שאתה מסווה על פניו לאלה. טוב. עד כאן, בחסדי השם, אני...